משפחות יקרות, ברגעים אלו כולנו מרכינים את ראשנו בענווה ובכאב. ברגעים אלו כולנו מתייחדים עם הכאב שלכם, הכאב של השכול, הכאב של האובדן והכאב של החסר. אולם, עבורכם לא מדובר ברגעים, אלא בחיי היומיום, מדובר בחוויה של הנצח. הכאב והמסע שאתם נושאים הוא קשה מנסו, כאשר אין מילים שיכולות לתאר את הקושי. ואם בימי השגרה הם קשים, הרי בתקופה האחרונה, קושי זה אף מקבל רובד ומשמעות נוספת. בימים אלו, בהם מדינת ישראל מתמודדת עם וירוס הקורונה, אנו נדרשים לריחוק חברתי. אנו נדרשים להימנע מלהיפגש עם ילדינו, הורינו, אחינו וסבינו. תקופה זו יש בה כדי להעצים את תחושת הבדידות ולהדגיש את תחושת החוסר. ימים ספורים לאחר ליל הסדר, הזדמן לי לשוחח עם אב ששקל את בנו לפני מספר שנים. האב סיפר לי שמאז ששקל את בנו, כל בני המשפחה הקפידו כל שנה לבוא אליהם לליל הסדר. אולם, השנה, לאור ההנחיות השונות, לא ניתן היה לארח ולא ניתן היה להתארח. האב המשיך וסיפר ששולחן הסדר שלהם היה ריק. כל הכיסאות היו מיותמים. ואז, מבלי משיא, הוא הסתכל לכיוון הכיסא בו בנו נהג לשבת בעבר. כיסא שהשנה היה ריק מבלי שישב עליו אף נכד. באותו רגע, הכאב פילח את ליבו והדמעות חנקו את גרונו. באותו רגע, תחושת הריחוק והבידוד החברתי קיבלו משמעות אחרת. משפחות יקרות, בימים אלו, אנחנו לצערנו הרב לא יכולים לעמוד לצדכם ולחבק אתכם כפי שאנו נוהגים מדי יום ומדי שנה. בימים אלו אנחנו לא יכולים לצעוד לצדכם באופן פיזי ולנסות לשאת אתכם ולו לרגע קט את הכאב. אולם ימים אלו מדגישים עבורנו עד כמה אתם יקרים לנו. ימים אלו מדגישים עבורנו עד כמה אנחנו מלאי הערכה כלפיכם. ימים אלו מדגישים לנו עד כמה ליבנו קורא אליכם באהבה. אנו מבקשים שתדעו שבכל יום ויום ובייחוד בתקופה זו, ביום הזיכרון עם מגבלות וירוס הקורונה, אנחנו תמיד לצדכם. אנחנו תמיד נראה זכות אינסופית לשעות בקרבתכם וללוות אתכם. אנו רואים בכך זכות, שליחות וחובה. אנו לעולם לא נשכח את ההקרבה שלכם וההקרבה של יקירכם. יהי זכרם ברוך.